הגיע הזמן להורדת המסך. בואו נמחא כפיים לצוות שלנו, תמחאו איתנו. בואו נמחא לאני, לקווינסי, לג'ון, לליאו, לטים. ולשרביט שלי. בואו נמחא לשרביט שלי. בואו נמחא לצייר. ממלכת השלום, מאת אדוארד היקס. ועכשיו, הרגע שכולכם חיכיתם לו. בואו נמחא כפיים ממש חזק למוזיקה המיוחדת ששמענו היום. פרגינט, סוויטה מספר 1, בוקר. מאת אדוארד גריג. יופי גריג! עזרתם לנו מאוד היום. תמחאו לעצמכם כפיים. קדימה, תמחאו לעצמכם. כל הכבוד לכם. נתראה במשימה הבאה